המושב הזה מדווח על מחקרים שנעשים או נעשו עכשיו. הראשון שידווח זה גיא מילמן, זה הנושא של המחקר שלו, אני לא צריכה לקרוא אותו, אבל כמה מילים על גיא. הוא סטודנט לתואר שני בבית הספר למדעי הסביבה על שם פורטר, עושה את העבודה בהנחיית דני רבינוביץ', שהוא מאוניברסיטת תל אביב, ודוקטור דוד כץ מאוניברסיטת חיפה. העבודה של גיא עוסקת בבדיקה של פליטות גזי החממה כתוצאה מצריכת מזון לפי עשירונים בישראל, ואני לא מכירה את הקשר, אז זה נשמע מאוד מעניין. המחקר הוא מבוצע במסגרת מחקר רחב היקף שעוסק בצדק אקלימי בישראל. המטרות הכלליות של המחקר שאני חלק ממנו וגם החברים האחרים שיציגו, לבדוק את התרומות היחסיות של קבוצות האוכלוסייה השונות לפליטות גזי חממה מהמקורות השונים, ולגבש כלים למדיניות אקלים כוללת שלוקחים בחשבון את היעדים של צמצום פערים חברתיים וצמצום של אי השוויון הפחמני. המחקר זה חלק מפרויקט של האגודה לצדק סביבתי וממומן על ידי קרן רוזה לוקסנבורג, ועל כך תודה. אז המחקר, אני עשיתי אותו גם, הפכתי אותו גם לעבודת תזה בהנחיה של פרופסור דני רבינוביץ', ראש בית ספר פורטר, ושל דוקטור דיוויד כץ מהחוג לגיאוגרפיה ולימודי סביבה באוניברסיטת חיפה. המטרות שלו זה הערכה של אי צדק אקלימי כתוצאה מצריכת מזון בישראל, התמקדות בניתוח פערי מידע קיימים, פיתוח מתודולוגיות חדשות שלא קיימות כיום בישראל, וגיבוש דרכים לצמצום הפליטות. על השלב האחרון אני אדלג במצגת הזאת. למה גזי חממה? אני חושב שזה די ברור כתוצאה גם השבוע מהדוח שהתפרסם. הנושא הוא אקוטי, הוא קריטי, הוא קורה כבר עכשיו ויקרה בהמשך, והבעיות הן הולכות וגדלות. וכמו שדני ציין, לפי דוח האום, זה שינוי האקלים הוא האתגר הגדול ביותר שעומד בפני המין האנושי. למה מזון? כל אחד מאיתנו אוכל, הוא אוכל כל יום, ובישראל יש התייחסות קבועה ורבה למזון בכל מיני הקשרים, מדברים עליו בנושאים של בריאות, של דיאטה, שמדברים על מחירים של מזון, במיוחד זה בלט במחאת הקוטג' ובמחאה החברתית, ויש גם הדגשה של קשר בין מזון לצדק חברתי, כמו שציין השופט שפירה בדוח הראשון שלו, שזה צורך בסיסי וקיומי של האדם, ובמדינת ישראל יש אוכלוסייה גדולה שמתקשה להתקיים בכבוד, ובכלל זה להבטיח לעצמה צריכת מוצרי מזון. זאת אומרת, המזון הוא מאוד בחיינו, אבל לעומת זאת אין כמעט התייחסות לפליטות גזי החממה ממזון, לפחות כשאני התחלתי את זה, לאחרונה מיקי חיימוביץ' התחילה קצת יותר להדגיש את זה. ליצור המזון מצריכת האדם, במיוחד בחקלאות המודרנית, התעשייתית, יש השפעה גדולה על היקף פליטות גזי חממה, באופן ישיר או עקיף. הגזי החממה האלה נוצרים בכל שלבים של יצירת המזון, החל משלב החקלאות וחומרי הגלם, הייצור, ההפצה, הקירור, הקימונאות, הכנת המזון והפסולת, כל השלבים. המחקרים השונים מסכימים בעולם שיש פליטות גזי חממה ממזון ושהן משמעותיות, אין הסכמה כל כך לגבי ההיקף של הפליטות. אז הבאתי כמה ממצאים שונים שמצאתי ברחבי העולם, די עדכנים. אז האחרון שבהם הוא דוח האום מ-2014, שקובע ש-14.5% מפליטות גזי חממה כתוצאה מהפעילות האנושית, הם מקורן בתעשיות המזון מן החי. בדוח הקודם ב-2006 זה היה 18%. הפליטות האלה הם יותר מכל הפליטות בתחבורה, שזה בערך 13%. זה די מדהים. כ-65% מהפליטות האלה הם מבקר, 45% מזה זה בשלב הייצור והעיבוד של המזון, ו-39% זה ממערכת העיכול של הפרות. עכשיו, הממצא הזה של 14.5% הוא גבוה, אבל יש כאלה שטוענים שהוא מאוד שמרני. לדוגמה, יש ארגון מחקר סביבתי שנקרא World Institute,
והוא טען ב-2009 שזה מדובר ב-51% מהפליטות, שזה רק ממשק החי גם. יש מחקרים אחרים לדוגמה, שמוצאו שבמדינות מתפתחות זה כ-15-28% מהפליטות, ב-EU אומרים שה-25 מדינות האיחוד גורמות לפליטה של כ-31% מהפליטות, רק ממזון, ויש עוד מחקרים. בדרך כלל מדברים כיום על כ-33%. זאת אומרת, המזון הוא מאוד משמעותי. עכשיו, למה לבחון את אי השוויון בפליטות? אז דני הזכיר את זה קצת היום בבוקר, ברמה העולמית קיימת מודעות לאי השוויון באחרות ההיסטורית, ויש מידע על אי שוויון נוכחי בפליטות של מדינות. לעומת זאת, חסר מידע אמפירי וממשי על אי השוויון בפליטות גזי חממה של קבוצות אוכלוסייה שונות בתוך המדינה. איסוף המידע הזה יש לו השלכות והשפעות על כלכליות, חברתיות ופוליטיות, כאשר באים לעצב כלי מדיניות ובהשפעה לקבוצות אוכלוסייה השונות. אנחנו חושבים שתרומת המחקר היא ביותו חלוצי בכמה רבדים. דבר ראשון, הוא מנסה, כמו שאמרתי לראשונה, להתייחס לפליטות גזי חממה בישראל ממזון, ובכך להעלות את הנושא לסדר היום. דבר שני, הוא נותן מידע אמפירי על אי השוויון בפליטות גזי החממה של קבוצות סוציו-אקונומיות שונות במדינה, ומנסים ליצור פה מתודולוגיה חדשה לבחינת הפליטות. שיטות המחקר, אז אנחנו רוצים להעריך פליטות. לצערי בישראל, לעומת מדינות אחרות, אין מעקב אחרי הכמות הנצרכת של האוכלוסייה. אז לא יכולנו לקחת את הכמות ולמצוא דרכה, אלא היינו צריכים למצוא איכשהו את הכמות שהאוכלוסיות צורכות. וזה עשיתי באמצעות שימוש בשתי דרכים עיקריות. אחת, לשימוש בנתונים של מאגרי מידע שונים, למציאת הוצאות העשירונים על המוצרים השונים ומחירי המוצרים, בעיקר נתונים של הלמ"ס. והשנייה זה עריכת סקר שערכנו במיוחד לצורך המחקר, לערכת כמויות צריכה של קבוצות סוציו-אקונומיות שונות בישראל. אחרי שיהיה כמויות, צריך לדעת גם את הפליטות עצמן של המוצרים, וזה בגלל שבישראל אין בכלל נתונים על פליטות גזי חממה ממזון, אז הייתי צריך לקחת נתונים ממקורות מידע שונים. אז כרגע אני אתייחס קצת יותר, אני אפרט על השיטות השונות. אז כשניסינו לאמוד צריכה באמצעות שימוש במאגרי מידע, על דבר ראשון היינו צריכים למצוא את הוצאות העשירונים. עשינו זאת על ידי שימוש בנתונים לוחות של הלמ"ס, של הוצאה חודשית לתצרוכת בחמישונים ובעשירונים, ועל ידי שימוש בהם מצאנו למעשה את ההוצאות של 193 סוגי מוצרים שלפי קבוצות שונות, כגון לחם ודגנים, בשר, עופות, דגים, חלב, ירקות וכו'. ההוצאות האלה של הלמ"ס הן מעוות בין 93% ל-100% בערך מההוצאות על המזון, כי יש להם גם סך הכל ההוצאות הכלליות. אחרי שמצאנו את ההוצאות על כל אחד מהמוצרים, מה? סליחה. אז הייתי צריך למצוא מחירים, כי רציתי על ידי חלוקה של ההוצאה במחיר למצוא את הכמות. אז מחירים, כמו שאתם יודעים, הם שונים ומשתנים בין מקום למקום, בין מוצר, באותו מוצר אפילו ברדיוס קטן, ובטח במדינה גדולה ובזמנים שונים. אז החלטנו לקחת את המחיר הממוצע, כמו שהוא מתפרסם בלמ"ס ובמשרד החקלאות, וזה נמצא ל-112 סוגי מוצרים, שזה כ-60% מהמוצרים שפורסמו בלמ"ס, וההוצאות האלה מעוות בין 66-78% מכלל ההוצאות. כמו שאמרתי, על ידי חלוקת ההוצאה במחיר, ההוצאה במחיר, קיבלתי את הצריכה בקילוגרם למשפחה של כל עשירון, ועל ידי חלוקה במספר הנפשות הממוצע למשפחה של העשירון, אז מצאתי את הצריכה לנפש לכל סוג מוצר. הגרפים האלה הם למעשה עיבוד קטן של נתוני הלמ"ס, זה רק כדי להדגיש את היחס ההוצאות של הוצאות עצמם בין העשירונים. בגרף הימני אתם יכולים לראות שההוצאות למשק הבית, שזה בכחול, הן הולכות וגדלות ככל שהעשירון, ככל שאנחנו עולים בעשירון, וההוצאות גם
החיצוניות, שזה באדום, אותו דבר, אבל המגמה בהוצאות מחוץ לבית הרבה יותר גדולה. פי 12 לעשירון עליון מאשר בתחתון. אנחנו, בצער לנו, לא יכולנו בכלל להתייחס להוצאות מחוץ לבית, וזה בגלל שהלמ"ס לא מפרט צריכה בכלל בכל מיני מסעדות או מקומות כאלה, אז לכן המחקר מתבסס על הבית. אבל שוב אני מדגיש, כנראה שהממצאים שאני אציג הם עוד ממצאי מינימום, כי הפערים הרבה יותר גדולים. כמו שאמרתי, אין לנו את כל הנתונים בכל קטגוריה, אז לחלק מהקטגוריות יש להם יותר נתונים, לדוגמה לבשר שזה בין 89% ל-99%, תלוי בעשירון, וחלב וביצים 83% עד 91%, דגים גבוה, ירקות, פירות, לעומת זאת יש מוצרים שאין כמעט נתונים, חלקם מאוד זניחים, אז זה לא חשוב, כמו פירות משומרים וירקות קפואים, שסך הכל ההוצאה ממוצעת ל-13 שקל, שזה ממש זניח, אז לא נורא, וחלקם מוצרים של משקאות קלים ודברים כאלה, אבל בקטגוריות החשובות, לפחות מבחינת פליטות, יש לנו את מרב הנתונים. עכשיו, מצאנו גם שהנתונים הם לא מתפזרים שווה בכל עשירון, כמו שאתם רואים בגרף התחתון, העשירון התחתון דווקא, אחוז הצריכה שלו גבוה יותר, זאת אומרת מבחינת סך הנתונים שיש לנו, מאשר העשירון העליון, וזה שוב אומר שהתוצאות שאני אציג הן מוטות כלפי העשירון התחתון דווקא. הסקר שעשינו הוא, בגדול אני אתאר אותו, זה 611 משפחות, נעשה בקרב בתי אב בישראל, זה של משקי בית, סליחה, תודה. להערכת כמויות צריכה של מוצרי מזון שונים על ידי קבוצות אוכלוסייה שונות, דגימה הסתברותית, נעשתה על ידי דוקטור ענת אורן ומכון כהן, ותודה על כך. ובסקר הזה אתם רואים את הטבלה מצד שמאל, מציגה את המוצרים השונים שדגמנו. הנשאלים התבקשו להעריך את כמות המזון שנרכשת על ידי משקי בית בשבוע קניות רגיל, והמוצרים שנבחרו ענו על חלק מהקריטריונים כמו הוצאות מרובות על המוצר, זאת אומרת הם משתמשים בהם הרבה לפי הלמ"ס, פליטות גזי חממה רבות לפי הממצאים שלנו, ופופולריות של מוצר כמו קפה. לעתים נשאלו על מוצר ספציפי כמו חלב או עוף, ולפעמים על קבוצת מוצרים כמו ירקות או פירות טריים, וזה רק מטעמים שאי אפשר לשאול בטלפון על כל המוצרים כמובן. התוצאות נותחו לפי חיתוכים דמוגרפיים שונים, אני אציג אחרי זה את השאלות השונות שלפיהם דגמנו ואת הממצאים, ולכל אחד עשינו אוסף של חקירות, מצאנו פליטה מינימלית, מקסימלית, ממוצעת, מה הצריכה השנתית לנפש למוצר וכך הלאה. עכשיו זה היה להעריך את הכמות, עכשיו צריך להעריך את הפליטות. אז בישראל רמת פליטות גזי החממה די דומה לזאת שבאירופה, כ-10 טון פחמן דו חמצני בשנה, כשהצמיחה והגידול הטבעי בישראל הם תורמים למגמת עלייה מתמדת בפליטות, והצפי הוא שעד 2030, שזה אוטוטו, זה יהיה פי 2. עכשיו, רמת הפליטות בישראל, כמו שהבנו מהלמ"ס, היא נמדדת בשיטה מוטת ייצור. זאת אומרת, לוקחים את סך הפליטות שיש במדינה, שנוצרות במדינה, מחלקים בגודל האוכלוסייה, וכך מקבלים את ה-10 טון הזה. לעומת זאת, במחקר הזה אנחנו רוצים לבחון את טביעת הרגל הפחמנית של צריכת המזון, שזה סך הפליטות הישירות והעקיפות שנוצרות לאורך מחזור החיים של מוצרי המזון. החישוב הזה נותן תמונה הרבה יותר שלמה של ההשלכות, וזאת כמו שאתם יודעים, שמפני שפליטות גזי חממה הן גלובליות, אוניברסליות, זאת אומרת שאם אני צורך שוקו שהקקאו שלו נוצר בגאנה, אז הפליטות גזי חממה לא יכול להיות לחשב רק מזה שאני לוקח את המוצר מהנמל עד לקמעונאי ואחרי זה לצרכן הסופי, אלא צריך להתחשב בכל מחזור החיים של המוצר. לצורך כך השתמשנו בשיטה שנקראת LCA, Life Cycle Analysis, שזה הערכת מחזור חיים. במילה אחת אני אגיד,
הוא הסביר שזהו כלי לערכת השפעות סביבתיות שקשורים לכל שלבי החיים של ייצור המוצר, מההריסה אל הקבר. זאת אומרת, מהרגע שאוספים את חומרי הגלם של המוצר, דרך עיבוד החומרים, הייצור שלו, ההפצה, השימוש, התיקון, התחזוקה ידי הצרכן, ובסוף עד שהוא הופך לפסולת ומסולק או ממוחזר. זאת שיטה שהיא קיימת בעולם. בישראל לא נעשה ניתוח כזה כמעט על אף מוצר מזון, ולכן כדי להעריך את היקף הפליטות מסוגי מזונות שונים, הייתי צריך לאסוף נתונים מעשרות מחקרים ומקורות מידע שונים עדכניים מ-2007 עד 2013, שנעשו ברחבי העולם. עכשיו לא לקחתי את כל המחקרים שמצאתי, אלא כאלה שפחות היו עד שלב היצרן, כי ניתוח אורך המחזור הוא קשה, מורכב, מסובך, לפעמים דורש הרבה זמן לכל מוצר ספציפי מעל שנה של חברה ספציפית, והנתונים לא תמיד זמינים, ולכן עבור אותו סוג מוצר יכולים להתקבל תוצאות שונות מאוד בגלל האופן השונה של ייצור המוצר, מדינות האנרגיה, ובגלל שהחוקר מחליט על גבולות המוצר, המחקר. אז לפעמים הפערים האלה הם מאוד גדולים, ולכן אנחנו עושים את הניתוחים עבור כמה סוגים, עבור מינימום פליטות, מקסימום וממוצע פליטות. במחקר הזה התייחסנו גם לפליטות, לצערי רק עד רמת הקמעונאי, זאת אומרת ללא התייחסות לצרכן הסופי, וזאת בגלל היעדר נתונים על התחבורה, הקירור, הבישול והפסולת אצל הצרכנים. בעולם יש ממצאים כמו הטבלה, הפירמידה הזאת שמראה שפליטות גזי חממה מסוגי מזונות שונים, שהם מראים שבקר ודגים וגבינה צהובה לדוגמה היא בראש הפירמידה, ולמטה ירקות ופירות ולחם. ואנחנו עשינו גם ממצאים כאלה על כל מוצר ומוצר, כמו שאמרתי, לפי פליטות מינימום, מקסימום וממוצע, כשהממוצע לפעמים דוגם כ10 מוצרים שונים, זאת אומרת 10 מחקרים שונים. אתם יכולים לראות שהפליטות הגבוהות ביותר הם של בשר כבש וגדי, או של בשר בקר, של דגים, של גבינה צהובה, מזון לתינוקות, ואתם יכולים גם להתרשם מרמת הפערים בין מינימום, שזה מחקר מסוים, ומקסימום. ניתוח התוצאות. אז דבר ראשון, לפי הבסיסי נתונים, עשינו בדיקה על פי מינימום, מקסימום וממוצע פליטות, ומסתבר שהתמונה יוצאת די דומה, ממש דומה מאוד, כשהתוצאה היא שהעשירון התחתון הוא צורך הכי קצת, העשירון העליון צורך כ-70% יותר ממנו, לפעמים 74%, ושוב, זה הערכת חסר, וזה רק מצריכה ביתית, והעשירון, שאר העשירונים צורכים יותר, צורכים בערך אותו דבר, אבל כ-20-30% מעל, וזה נמצא לפי כל המחקרים האלה. עכשיו, יצרנו אינדקס של אי שוויון פחמני מצריכת מזון ביתית, שהוא מבטא את היחס בין פליטות CO2 מצריכת המזון לנפש לכל מעמד סוציו-אקונומי, לבין פליטות CO2 מצריכת מזון ביתית לנפש במעמד הסוציו-אקונומי התחתון. וחישבנו את האינדקס עבור 3 נתוני הפליטות, ואתם יכולים לראות, כמו שאמרתי, שהעשירון העליון הוא כ-70% יותר מהתחתון, בערך בכל המקרים. עכשיו, פה השקף הזה הוא מציג רק עבור המוצרים שחקרנו, זאת אומרת, זה לא הסך הכל, אבל התמונה היא די ברורה, שהעשירון העליון, התחתון והממוצע, זאת אומרת, ממוצע זה כלל האוכלוסייה, הם צורכים הכי הרבה פליטות נובעות מבשר בקר, אחרי זה מצריכת חלב ומוצרה וביצים, עוף ועודו, ואחרי זה לחם, ירקות ופירות. העשירון העליון הוא גבוה מהעשירון התחתון בכל הקטגוריות, חוץ מאשר בבשר כבש, שהפליטות שלו הן מאוד משמעותיות, אבל העשירון התחתון צורך ממנו הרבה יותר מהעשירון התחתון. גם פה הגרפים האלה מתייחסים רק לממצאים שבדקנו, שכאמור הם לא סך המוצרים,
ויש הטעיה לכיוון המוצרים של בשר ועופות וחלב, אבל כמו שאתם רואים, ניתן לראות שעדיין המגמה היא מאוד מאוד משמעותית, שירקות, סליחה, של בשר, בעשירון העליון והתחתון הוא הכי משמעותי, כשהעשירון התחתון לדוגמה 48% לעומת התחתון, והשאר זה העיקרים, זה חלב ומוצריו, וירקות ופירות ודגנים. תוצאות הסקר בקצרה, כי הם אומרים לי שאין הרבה זמן. אז לפי אחת מהשאלות, ניתחנו את השאלות הסוציו-אקונומיות השונות, אז לפי אחת מהשאלות ניתן לראות שהאינדקס פליטות מחוץ לבית הוא הרבה יותר ברור ומשמעותי, שהעשירון העליון הוא בערך פי שלוש מהעשירון התחתון. היו כמה, כל הגרפים שאני אציג זה עבור מוצרים עם מובהקות מלאה, זאת אומרת רמה של 95% ומעלה, וזה רק המוצרים שנמצאו. אז ניתן לראות שבמוצרים האלה, בשאלה הזאת, העשירון העליון צורך הרבה יותר מהעשירון התחתון, ויש מגמת עלייה עבור נקניקיות, המבורגר, בירה לבנה, קפה וסלט. בשאלה אחרת, שזה ניתוח קצת אחר של הקבוצות הסוציו-אקונומיות, גם ניתן לראות שאינדקס הפליטות בבית ומחוץ לבית הוא די נותן אותה מגמה של עלייה בין העשירון העליון לתחתון, מהעשירון העליון לתחתון, והמוצרים גם פה, חלק מהמוצרים יש דגש יותר שהעשירון העליון צורך הרבה יותר מהתחתון, ובחלק אחרים יש מגמה מעורבת. אותו דבר, פה בשאלה הזאת דווקא ניתן לראות שהעשירון התחתון צורך יותר מהעליון, וזה עבור מוצרים שהם בסיסיים, וכך ניתן לראות גם לפי הניתוח, לפי שאלה של מעמדות לפי כסף, שגם שני מוצרים נמצאו מובהקים, ובהם כיכר לחם ואורז, והעשירון התחתון צורך יותר מהעליון. זאת אומרת, עוד דקה. קיימים מוצרים שהתקבלה עבור המובהקות סטטיסטית, להבדל בצריכה בין המעמדות. לגבי רוב המוצרים אין מובהקות סטטיסטית, אבל מה שחשוב להבין שהתמונה שעולה מהסקר היא משקפת תרבות צריכה עם הבדלים בין קבוצות אוכלוסייה שונות, וניתן לראות כי לסגנון החיים ולהרגלי הצריכה כמו אכילה מחוץ לבית יש השפעה משמעותית על פליטות גזי חממה. עכשיו רק בממש משפט, כי זה מאוד חשוב לי להגיד את זה, זה בסקר ראינו גם, במחקר גיליתי שיש הרבה בדיקות בעולם על זה שמה ניתן לעשות, וגם האדם הפרטי יש לו יכולת להשפיע, כי המזון הוא מהווה הזדמנות ייחודית עבור צרכנים להפחית את ההשפעות האישיות שלהם, בגלל ההשפעה הגבוהה שלו, הרמה הגבוהה של הבחירה האישית והחוסר בנעילה לטווח ארוך. וההמלצות שלי אליכם, אם אתם רוצים, אז דבר ראשון, רוב ההמלצות שקשורות להקטנת פליטות, הם גם יביאו לחיסכון בכסף ולשיפור הבריאות, ככה שזה חבילה משתלמת, וכל המחקרים מראים ששינוי דיאטה זה הדרך הטובה ביותר להביא להפחתת הפליטות, מומלץ לאכול פחות בשר ובקר וכבש, הצטרפו להיות מעט שני ללא בשר, אומרים שזה רק בישראל יביא לחיסכון של 500,000 מכוניות שירדו מהכביש, אם כולנו נצטרף ליוזמה כזאת, מומלט להרבות באכילת ירקות ופירות טריים, להקטין את פסולת המזון, שסיבות עיקריות לה זה שמבשלים או מכינים יותר מדי או צורכים יותר מדי, והפליטות האלה מהוות חלק מאוד משמעותי, כ-40% מהפליטות, ולקנות Think Global, Act Local, קנו מוצרים מקומיים, גדלו לבד הירקות אם ניתן. כמו המחקר של גיא, המחקר שאני אציג בפניכם הוא חלק מסדרת מחקרים שביקשו לחשוף את התרומה של קבוצות אוכלוסייה שונות בתוך ישראל, לפליטות של גזי חממה ממקורות שונים. היה לנו את המחקר על מזון, ולפניו עוד מחקרים על צריכת חשמל ביתית ועל שימוש ברכב פרטי. אני כאמור עוסקת באי שוויון פחמני בפליטות גזי חממה, כתוצאה מייצור פסולת מוצקה בישראל ומהטיפול בה. נתחיל בכמה נתונים על הפסולת בארץ, הם מתבססים על הנתונים של המשרד להגנת הסביבה ועל נתונים של OECD. בכל שנה מיוצרות בישראל כמעט 5 מיליון טונות של פסולת עירונית מוצקה. זאת פסולת שמורכבת בעיקר מפסולת ביתית, משרדית, פסולת שנאספה במרחב הציבורי ופסולת מסחרית. עכשיו, אם אנחנו בודקים את היחס בין כמות הפסולת העירונית המוצקה שמיוצרת במדינה לבין מספר התושבים במדינה, אנחנו מגלים שתושבי ישראל הם בין יצרני הפסולת הגדולים ביותר במדינות ה-OECD. אפשר לראות אותנו שם מתחת לחץ הירוק.
אנחנו מייצרים 610 קילוגרם פסולת לנפש לשנה, שזה 70 קילוגרם לנפש לשנה יותר מאשר הממוצע במדינות ה-OECD. מה קורה לפסולת הזאת שאנחנו מייצרים? מרבית הפסולת שמיוצרת בישראל מועברת כיום להטמנה. גם כאן, אם אנחנו משווים את המצב שלנו בארץ לשורת המדינות מערביות, אנחנו מוצאים שישראל די משתרכת מאחור בשיטות הטיפול בפסולת. כ-80% מהפסולת בארץ עדיין מוטמנת, רק 20% עוברים תהליכי מחזור. חשוב לציין, המשרד להגנת הסביבה בהחלט מוביל מהפכת מחזור, הוא הציב יעד דרמטי של 50% מחזור פסולת עד שנת 2020, אבל היום ב-2014 יש לנו עדיין דרך ארוכה עד שנגיע לשם. הבעיה המרכזית בהטמנת פסולת היא שמדובר בפתרון מאוד מאוד לא סביבתי. מעבר לפגיעה בקרקעות, לזיהום מי תהום, לניצול של שטחים פתוחים, ולעובדה שהטמנת הפסולת פירושה בסופו של דבר גם אובדן של הרבה מאוד חומרים שאפשר היה למחזר, להתנהל בכלכלת חומרים חכמה יותר, הטמנה היא פתרון הבעייתי ביותר מבחינת פליטות גזי חממה. כי כתוצאה מהפירוק האנאירובי של הפסולת בתוך המטמנות, נפלט גז מתאן, שזה גז חממה שהתרומה שלו ליצירת אפקט החממה גבוהה פי 21 מזו של ה-CO2 שעליו כל הזמן מדברים. בסך הכל, הפליטות מפסולת בארץ נעות בין 7% ל-12% מסך פליטות גזי החממה. עכשיו, כשמסתכלים על הנתון הזה בין 7% ל-12%, זה לא אחוז אדיר אולי, אבל הוא מאוד משמעותי משום שאפשר לחסוך כמעט את כולו באמצעות ניהול יותר נכון של מערך הפסולת בארץ, צמצום ההטמנה והרחבה מאוד משמעותית של המחזור. עכשיו, הדגש צריך להיות על מחזור פסולת אורגנית. החומר האורגני מהווה כיום כ-40% מכלל הפסולת המושלכת והמוטמנת בארץ, והחומר האורגני, זה הפסולת האורגנית, היא זאת שאחראית לרוב פליטות גזי החממה מפסולת, 75% מפליטות גזי החממה. עד עכשיו אני הצגתי נתונים שמדברים על פסולת ברמת המדינה ובהשוואה בין מדינות. וכמו שדני כבר אמר בבוקר, עיקר המחקרים מתמקדים שמה. המהלך המחקרי שהאגודה לצדק סביבתי מובילה מנסה לראות איך הדברים האלה קורים בתוך הארץ, לבחון מה קורה בתוך המדינה, כיצד קבוצות אוכלוסייה שונות תורמות לייצור גזי חממה. אנחנו רצינו לבדוק באופן אמפירי האם וכיצד המעמד החברתי-כלכלי משפיע על כמות הפסולת המיוצרת ועל פליטות גזי החממה מפסולת, ושאלנו מה תרומתם היחסית של יישובים מאשכולות חברתיים כלכליים, ומיד אני אסביר למה אני מדברת על יישובים ולא על בני אדם או משקי בית, מה התרומה היחסית של יישובים מאשכולות חברתיים כלכליים שונים בישראל לפליטות גזי חממה מפסולת עירונית מוצקה. אני חייבת להדגיש כבר עכשיו, ואני אחזור על זה עוד כמה פעמים במהלך המצגת, שקשה לחקור את נושא הפסולת בארץ בגלל מחסור מאוד מאוד חריף בנתונים. ולכן אנחנו ככה קוששנו נתונים מפה ומשם על מה שיש, אבל אין הרבה. בשונה מהמחקרים הקודמים שהאגודה לצדק סביבתי ביצעה, כמו למשל המחקר שגיא הציג, אנחנו הבנו די מהר שיחידת הניתוח שלנו לא יכולה להיות האדם הפרטי או משק הבית, שמסווג לאחד מעשרה עשירוני הכנסה, אלא היישוב. וזאת משום שלצערנו הנתונים שזמינים כיום מתייחסים לאיסוף פסולת ברמה עירונית ולא לייצור פסולת ברמת הפרט. הנתונים הזמינים היחידים מציגים את סך הפסולת העירונית המוצקה ביישוב, ולא ניתן להצליף בינם לבין מעמד חברתי כלכלי של יצרני הפסולת, עשירון ההכנסה שלהם. על כן, כמו שאמרתי, יחידת הניתוח הקטנה ביותר במחקר שלי היא רמת הרשות המקומית, ואת הממד החברתי כלכלי שבמחקרים הקודמים נתנו עשירונים נתן לי סיווג של הלמ"ס של רשויות לאשכולות חברתיים כלכליים, שבעצם מדרג את היישובים על פי רמת החיים בהם. כדי לנתח את הרכב הפסולת ביישובים השונים, השתמשנו בסקר הפסולת הארצי. אני יודעת שאוטוטו אמור להתפרסם סקר פסולת חדש, אני גם אתייחס לזה, אבל אנחנו השתמשנו בנתונים של סקר הפסולת הקודם מ-2005, אלה הנתונים האחרונים שהיו זמינים. כדי לחשב את מקדמי פליטות גזי החממה מסוגי פסולת שונים, נעזרנו בעבודה שנעשתה בעמותת אדם, טבע ודין, שכותרתה פליטת גזי חממה מטיפול בפסולת, הם בעצם ערכו ניתוח מחזור חיים, Life Cycle Analysis, לחלופות הטיפול בפסולת בישראל, והתבססנו על הנתונים שלהם. אחד הנתונים שמרבים להשתמש בהם כאשר מדברים על פסולת, זה כמות הפסולת הממוצעת שמייצר כל תושב המדינה. תמיד יש כתבות על כמות הפסולת, זה נתון מאוד מאוד רווח.
בישראל, על פי הנתונים העדכניים, כל תושב מייצר בממוצע 1.9 קילוגרם פסולת ליום. אבל ההסתכלות הזאת על ממוצע ארצי משטחת כמובן את ההבדלים הגדולים בין מעמדות חברתיים וכלכליים בתוך המדינה. וכאשר אנחנו בודקים את כמויות ייצור הפסולת על פי יישובים ואת האשכול החברתי-כלכלי של יישובים, אנחנו רואים בבירור שקיימים הבדלים ושביישובים החזקים יותר מיוצרת יותר פסולת. אני אסביר רגע את הגרף. אנחנו רואים פה בציר ה-X את האשכולות החברתיים-כלכליים, 1 עד 10. ציר ה-Y זה כמות הפסולת שמיוצרת, ובעצם כל נקודה כזאת מייצגת יישוב וכמות הפסולת שמיוצרת בו בשנה. ובעצם השנה שבדקנו הייתה שנת 2011, שזה היה הנתונים הכי עדכניים שהיו זמינים עד לפני חודש. עיגול יותר גדול פירושו שכמה יישובים באותו אשכול מייצרים כמות כזאת של פסולת. אז שוב, אנחנו יכולים לראות הבדלים בייצור הפסולת בין מעמדות, אבל השקף הבא מבהיר את זה בצורה הרבה יותר דרמטית. אם אנחנו מתבוננים על נתוני ייצור הפסולת לאורך שנים, פה אנחנו מסתכלים על כמות הפסולת שמיוצרת בכל אשכול, בכל שנה, בין שנת 2000 לשנת 2008, ואנחנו יכולים באמת לראות בבירור שבאופן קונסיסטנטי, אשכולות מבוססים יותר אחראים לייצור יותר פסולת. אני חושבת שהבעיה היא של נתון. קודם כל, אשכול 10, זה בעיה איתו, אשכול 10 מורכב בסופו של דבר משלושה יישובים קטנים. סביון, כפר שמריהו ועומר. ככה ש... עם כל החשיבות, צריך להסתכל על תמונה רחבה של כל האשכולות ולא רק על ההבדלים בין אשכול ראשון לאשכול 10. לכן יש לכם פה גם את אשכול 5, ותאמינו לי שהתמונה היא דומה גם כשמסתכלים על אשכולות 7 ו-8, תכף אני אראה את זה בעוד גרף. ברגע שהיה חסר נתון אחד לגבי יישוב אחד, זה כבר מטה את התמונה בצורה דרמטית. Okay. אני מזכירה, המטרה שלנו במחקר הייתה בעצם לבדוק מה התרומה היחסית של תושבי יישובים מאשכולות חברתיים כלכליים שונים לפליטת גזי חממה מפסולת, ובעצם לאתר מקדם אי שוויון פחמני לכל אשכול. בשקף הזה אתם יכולים לראות סיכום של ממצאי המחקר. אנחנו רואים בטבלה הזאת שלושה נתונים. כמות הפסולת נפש ליום לאשכול, ממוצע משוקלל לפי גודל היישובים. כמות הפליטות מפסולת שחישבנו, שוב, מאחורי זה יש הרבה טבלאות אקסל וחישובים. ומקדם אי שוויון פחמני, אינדקס אי שוויון פחמני, שוב, כמו שגיא הציג, אנחנו משווים בעצם את כמות הפליטות בכל אשכול לכמות הפליטות של אשכול מספר 1. עכשיו, אתם אפשר כבר לראות, אעביר את זה אולי לכאן, שמבהיר בצורה יותר טובה, אפשר לראות בעצם את אינדקס אי שוויון הפחמני לאורך סדרת האשכולות. אנחנו רואים שאשכול מספר 10 אחראי לפי 3.6 יותר פליטות, אשכולות 8 ו-9 אחראים ליותר מפי 2, ובאופן כללי אפשר לראות איזושהי מגמה של עלייה, ככל שגרים יישוב עני וחלש יותר מייצר פחות פסולת, יישוב עשיר וחזק יותר אחראי ליותר פסולת וליותר גזי חממה מפסולת. לנפש. עכשיו, אני אציין שבדקנו בעצם את האינדקס אי השוויון הפחמני לפי צורות יישוב שונות. שוב, מכיוון שהסתכלנו בעצם על רמת היישוב, יכולנו להבדיל בין ערים לבין מועצות מקומיות לבין מועצות אזוריות, ואנחנו רואים שההבדלים האלה בין האשכולות העניים יותר והאשכולות העשירים יותר הם קונסיסטנטיים בכל צורות היישוב עם הבדלים. ואולי אני אגיד מילה על זה שהערך של הערים הוא יחסית, הוא הנמוך ביותר מבין כולם, אבל זה דווקא מכיוון שערים הם המקומות שגרה בהם הכי הרבה אוכלוסייה, ולכן אם היינו בודקים מה קורה בתוך ערים, היינו מקבלים תמונה אחרת. זאת אומרת, שאנחנו מסתכלים אך ורק על ירושלים, אנחנו מסתכלים על איזשהו נתון ממוצע שלוקח את רחביה, את שייח ג'ראח, את מאה שערים, ועושה איזה תערובת, ותכף אני אדבר שוב על החשיבות של הסתכלות על רזולוציה יותר נמוכה, או יותר גבוהה, אני אף פעם לא יודעת איך אומרים, הסתכלות שחודרת יותר אל תוך רמת העיר. אם נסכם בינתיים, ראינו שהאחריות לפליטות שמקורן מפסולת משקפת פערים חברתיים וכלכליים קיימים. הממצאים מצביעים בבירור על כך שלקבוצות אוכלוסייה שונות תרומה שונה לפליטות, וכי תושבים באשכולות החברתיים הכלכליים הגבוהים, העשירים, העמידים יותר, תורמים יותר לפליטות מתושבים באשכולות הנמוכים והעניים. אוקיי. אני רוצה להתעכב על כמה סוגיות מתודולוגיות.
ושוב, הן רובן ככולן נובעות מהמחסור בנתונים. טיפול בהן והרחבה של מסד הנתונים בנושא פסולת יוכלו לתרום לתוצאות עשירות, מפורטות ומעניינות יותר, שההשלכות שלהם על קביעת מדיניות ועל כינון של צדק סביבתי וצדק אקלימי יהיו משמעותיות יותר. בעיה מרכזית, שכבר הזכרתי, היא השימוש ביישובים כיחידת הניתוח הקטנה ביותר. אמרנו, זה ערים גדולות עם מאות, עשרות ומאות אלפי תושבים. התייחסות לרמת העיר מרדדת את הממצאים, היא לא מאפשרת לנו להתייחס למורכבות ולמגוון בתוך היישובים. עוד בעיה, אין לנו כיום נתונים מספיקים על הבדלים בהרכב הפסולת בין סוגי יישובים שונים. סקר הפסולת מ-2005 בדק מה קורה בשבעה יישובים, הוא השתמש בהם כסוג של אבות טיפוס, עיר גדולה, עיר קטנה, יישוב ערבי. אבל לצורך העניין, אשדוד שב-2005 הוגדרה כעיר בינונית, היא כיום העיר החמישית בגודלה בארץ. ובכל מקרה, שבעה יישובים זה לא ממש מספיק כדי לתת לנו הבנה ברורה על ההבדלים בהרכבי הפסולת בין עיר גדולה, עיר חרדית, עיר ערבית. אנחנו, סקר הפסולת החדש שהתפרסם בקרוב כן בודק 20 סוגי יישובים, אני מאמינה ומקווה שזה באמת יוכל לתת לנו הבנה הרבה יותר עמוקה של ההבדלים בדפוסי ייצור פסולת בין יישובים. מידע נוסף שחסר עוסק באופן שבו רשויות שונות מטפלות בפסולת, ופה שוב צריך להגיד, המשרד להגנת הסביבה מקדם את מהפכת הפסולת, תומך ביותר ויותר מיזמים, ביותר ויותר מיזמים ברשויות, טיפול, מיזמי מחזור, הקמת מתקני קצה, אבל הפעילות הזאת עדיין לא מתבטאת בנתונים בשטח, אנחנו לא יודעים איך זה משפיע על ייצור הפסולת, איך זה משפיע על כמות הפסולת, כמה הרשויות ממחזרות, הדבר הזה עדיין לא ידוע לנו. הבעיה נוספת היא שהמדד היחיד שיש לנו על המאפיינים החברתיים-כלכליים של היישוב, זה הדירוג לאשכול חברתי-כלכלי, וזה גם לא מדד שהוא מספק. קודם כל, בשונה מהסירוני הכנסה, שלוקחים את כל האוכלוסייה בארץ ומחלקים אותה ל-10 קבוצות שוות, האשכולות הן קבוצה לא שווה, וכבר ראיתם את זה בשאלה על מה קורה באשכול 10, אשכול 10 הוא קבוצה מאוד מאוד קטנה של יישובים. כמה עשרות אלפי, פחות מ-20 אלף איש בסך הכל באשכול 10, אשכול 5 לעומת זאת מייצג ליותר מ-50 יישובים, שיש בהם יותר ממיליון תושבים, ככה שהמדד הזה הוא שוב בעייתי. אשכולות, שוב, לא נותנים לנו את המגוון והמורכבות האנושית שבתוך הרשות, ולא מראים לנו את ההבדלים החברתיים והכלכליים הדמוגרפיים המספקים. גיא הזכיר את סקר שהם עשו בנושא המזון, אנחנו הצטרפנו לסקר ושאלנו כמה שאלות בנושא מחזור. בין השאר, כדי לנסות לקבל תמונה על נושא הפסולת גם ברמת הפרט. רצינו לראות איך באמת משקי הבית או האנשים הבודדים, מה הם עושים בהיבטי מחזור. שאלנו אותם, האם באיזה תדירות אתם ממחזרים סוגים שונים של פסולת, בקבוקי פלסטיק, נייר, קרטון, סוללות, זכוכית, פסולת ביתית, חשמל ואלקטרוניקה. הסקר כלל 611 נשאלים. הממצאים בהיבט של הרגלי המחזור לא מאוד מפתיעים. בסך הכל הוא מראה שכאשר יש נגישות גבוהה לאמצעי מחזור, למשל במקרה של בקבוקי פלסטיק או של נייר, אנחנו רואים אחוזי מחזור יותר גבוהים. כאשר אין נגישות כזאת, כמו במקרה של מוצרי חשמל ואלקטרוניקה למשל, מעט מאוד אנשים ממחזרים. יש פה כמה נתונים שקצת הפתיעו אותנו, למשל הנושא של זכוכית, או הנושא של הפרדת פסולת ביתית. לגבי זכוכית אנחנו מניחים שהתושבים, שהמשיבים התכוונו שהם עושים שימוש חוזר אולי בבקבוקי זכוכית ובצנצנות, ולאו דווקא מחזור. לגבי הפרדת פסולת ביתית, שוב, יכול להיות שהיה פה איזושהי הטיה של רצון לצאת טוב, או איזושהי אי-הבנה של השאלה, שכן, אנחנו מפרידים פסולת, למשל בקבוקים וניירות. עוד דבר שבדקנו, זה בעצם מתאמים בין דפוסי מחזור לבין מאפיינים חברתיים כלכליים. פה לא מצאנו מתאם מובהק סטטיסטית בין פרמטרים כמו הכנסה, מעמד כלכלי ורמת חיים לבין דפוסי מחזור. בהחלט יש מקום להמשך מחקר בסוגיות האלה. מתאם בולט שמצאנו ואולי לא מפתיע הוא בין זיקה לסביבה. אנשים שהגדירו את עצמם ככאלה שנושא הסביבה קרוב לליבם לבין מחזור. עוד דברים שמצאנו זה בין השכלה, השכלה גבוהה יותר מחזור, גיל המשיב, צעירים יותר יותר מחזור, מידה דתיות ומגזר, יהודים יותר מחזור. אז מידה דתיים יותר, מחזרים יותר? כן. אני מציע לך לעשות סיור במאה שערים בירושלים, יום ראשון. כן, אבל בין חרדים לבין דתיים אני מניחה שיש עוד טווח רחב, אבל אין ספק. אני רוצה לסיים, לעבור על כמה המלצות שעולות מן המחקר שלנו בנוגע לפליטות. קודם כל,
שוב, יש מחסור משמעותי במידע מהימן בנושא, צריך לשפר מאוד את איסוף הנתונים על הפסולת הביתית, על הכמות המיוצרת, על סוגי הפסולת, על אופני האיסוף, המחזור והטיפול בפסולת. מאוד מקובל לטעון ש- you manage what you measure, ואין ספק שגם במקרה הזה, ככל ש- we will measure יותר, נמדוד יותר, נוכל לנהל בצורה יותר טובה את משק הפסולת. חשוב גם להסדיר את אחידות הדיווח אודות הפסולת. חייבים להגיד שעד היום יש רשויות שונות עושות שימוש בהגדרות קצת שונות של פסולת עירונית מוצקה, ככה שלא תמיד ברור אם כל רשות מדווחת על אותם סוגי פסולות. יש כאלה שכן כוללות גזם, לא כוללות גזם, כן כוללות פסולת מסחרית, לא כוללת פסולת מסחרית. זו הייתה בעיה קצת יותר גדולה בשנים קודמות, אבל נראה לי שזה עדיין לא לגמרי סגור. ויש גם רשויות שעדיין לא מעבירות דיווח שנתי כנדרש בחוק. המספר שלהם הולך וקטן, אבל זה עדיין קיים, ככה שלפעמים הנתונים הם איזשהם אקסטרפולציות שעושה המשרד להגנת הסביבה והלמ"ס על נתונים משנים קודמות. אנחנו חושבים שכמובן שצריך לחייב את כל הרשויות להעביר דיווח שנתי מהימן, ויותר מזה אפילו להגביר את תדירות הדיווח והפרסום, כך שלנו דיווחים לא פעם בכל כמה חודשים על כמויות הפסולת. ראוי לצמצם את יחידת הניתוח, לא להתמקד רק ברמת הרשות המקומית, אלא גם ברמת שכונה או רחוב או אזור סטטיסטי. שאני השנה מוצב ברשות המיסים ואני עוסק בחלק מהנושאים שיוצגו כאן, אבל העבודה הזאת נכתבה לפני הצבא שלי, וחשוב לעשות את ההפרדה שמה שאני מדבר כאן זה אך ורק בשם האגודה ולא בשלב בשם רשות המיסים, אם כי כמובן שאני אנסה להפנים את ההמלצות גם לעבודתי. אז נתחיל. מה? בסדר, אני בקשר עם שלומי לגבי הפחת מועץ, אני יודע על מה דיברת אדי, נדבר על זה בהמשך. אז ככה, על מה אני אדבר? אני אתמקד בשלושה דברים. אני אדבר על היבטים חברתיים של מדיניות להפחתת גזי חממה, הזדמנויות ואתגרים, איפה יש פוטנציאל לעשות בעצם דאבל דיבידנד, גם יתרון חברתי וגם יתרון סביבתי, ואיפה דווקא יש לנו אתגר, יש לנו טרייד-אופים בין הסביבה לבין ההשלכות החברתיות. אני אדבר קצת על מה קורה בעולם, והמלצות לישראל, שכמובן המלצות גובשו ביחד על ידי הצוות, ואני אציג חלק מההמלצות תוך כדי הדברים. אני אנסה לעשות את זה בצורה הוליסטית, בכל נושא, להגיד קצת מה קורה בעולם, קצת על ההמלצות וקצת על האתגרים או ההיבטים התיאורטיים. על מה אני לא אדבר? אני לא אדבר על הוכחת הקשר בין גזי חממה לשינוי אקלים. אני חושב שה-IPCC עשו עבודה מספיק טובה ושהקהל כאן לא צריך את ההקדמה הזאת. אני לא אדבר על adaptation. אני חושב שזה תחום מאוד חשוב, אבל לא בזה עוסק המחקר. אני לא אדבר על השפעות של שינוי האקלים עצמו על צדק חלוקתי. ואין ספק שגם לתוצאות של שינוי האקלים יהיו השפעות. שהוצא מס פחמן באירלנד והתקבל אגב, בין השאר בגלל המשבר הכלכלי שם, בקרוב חסרות הכנסות למדינה, אז התושבים בפריפריה, באזורים הלא עירוניים, התושבים הכפריים, הביאו חשש שהוא יפגע בהם יותר, כי יש להם תלות יותר גבוהה בתחבורה, ביחס לתושבים עירוניים. בואו נדבר על אוכלוסיות מוחלשות. באנגליה יש מדד שנקרא Fuel Poverty, שבודק בעצם עוני דלק. מה זה עוני דלק? זה ממש מדד שמוגדר בצורה מדויקת, אוכלוסייה שצריכה להוציא יותר מ-10% מההכנסה שלה על חימום הבית בצורה נאותה, ושימו לב גם לזה יש הגדרה, צורה נאותה 21 מעלות בסלון, 18 מעלות ביתר החדרים. שימו לב שהדבר הזה נקבל ממש אינדיקציה מוחשית, שאנחנו רוצים לוודא שאוכלוסייה לא תיפגע בצורה מוגזמת מבחינה אנרגטית, נקרא לזה. עכשיו, מה עושים עם זה? מה ההתמודדות? אז כאן יש כמה דרכים להתמודד, זה כבר שאלה אולי קצת יותר פילוסופית או תיאורטית. אפשר לשאוף לשוויון מוחלט, כמו שראינו בקריקטורה המעולה בהתחלה, ניתן לכל אחד בדיוק את אותו ספסל או את אותו, נדרוש את אותה תרומה. אפשר לדרוש תרומה על פי יכולת, כלומר פרוגרסיביות. מי שיכול יותר שיתרום יותר, שזה מדיניות פרוגרסיבית, כמו שאנחנו רואים מדיניות נגיד מס הכנסה. אפשר לדרוש פטור לחלשים ביותר, להגיד מי שממש לא יכול להפחית את גזי החממה שלו, אנחנו ניתן לו פטור או ניתן לו סיוע כלשהו כדי להתגבר על הקושי. ואפשר את הרמה של אחריות. מי שזיהם יותר, שישלם יותר, זה מוכר כמובן גם למשרד להגנת הסביבה. מה האמצעים העיקריים להפחתת גזי חממה? שקף אחרון של רקע. אז אני חושב שהאמצעים שה-OECD מפרט אותם הם קודם כל תמחור פחמן, לרוב זה האמצעי היעיל ביותר. מה? סליחה, תודה רבה. אוקיי, אז האמצעי היעיל ביותר, פחת תיאורטית, כלכלית תיאורטית, זה תמחור פחמן. תמחור פחמן יכול לעשות על ידי שתי דרכים עיקריות, או מס על פחמן, carbon tax, כלומר על כל יחידת טון שנפלטת לשלם סכום קבוע למדינה שמשקפת את הנזק הסביבתי של אותו טון, או מערכת סחר בפליטות שמשיגה למעשה את אותה מטרה, למשל על ידי מכרז, המדינה תקבע שיש לה סכום מוגבל של היתרי פליטה, תציע אותם במכרז, חברות יצטרכו לרכוש את הזכות לזהם, ישלמו על כך סכום שמשקף כמה זה שווה לציבור/למדינה, ונגיע לאותה תוצאה פחות או יותר.
למה זה יעיל? כי אז כל אחד שמזהם משלם על זה מיד, ולכן נוצר תמריץ מיידי להפחית את הזיהום. כמו כן, נוצר תמריץ גם לפתח אנרגיות מתחדשות, תחליפים, או להפחית בכלל, או להחליף במשהו אחר. אמצעים נוספים, רגולציה מסורתית, למשל לקבוע שמכוניות חדשות יאלצו לעמוד ביעדים מסוימים של דלק לליטרים, קילומטרים לליטר דלק, מה שקורה היום בארצות הברית. אפשר להיעזר באמצעים התנהגותיים, ערכנו על זה מחקר נפרד שנמצא כאן בחוץ, אבל אני לא אדבר עליו מפאת קוצר זמן, להשקיע במחקר ופיתוח ופעולות וולונטריות, שאנחנו לצערי שומעים עליהם יותר ויותר, בגלל שלא צריכים לקדם אמצעים אחרים, להסכים עם התעשייה על איזושהי פעולות משותפת להפרטת הפליטות, פתרון טוב, אם כי לדעתי לא אידיאלי, כיוון שהוא תלוי ברצון הטוב של המזהמים. אני אדבר בעיקר על שני הגורמים הראשונים, שהם הגורמים הכי מומלצים והכי יעיל אפקטיביים בספרות. בואו נתחיל בתמחור פחמן. אז אני אתחיל עם החדשות הרעות. מס פחמן, שהוא באמת ההמלצה הכי גדולה של הכלכלנים, ה-OECD, ה-IMF, כל מי ששואלים אותו, הוא בבסיסו רגרסיבי. מה זה אומר רגרסיבי? זה אומר שככל שתושבים הם מעמד נמוך יותר, מהעשירונים נמוכים יותר, הם יצטרכו להוציא שיעור יותר גבוה מהכנסה שלהם למימון המס הזה. מה שאנחנו רואים בגרף כאן, זה נתונים ישראלים, הוצאות על אנרגיה מסך ההכנסה, אנחנו רואים שבעשירון הראשון, 10% בעלי הכנסה הכי נמוכה מוציאים אחוז הרבה יותר גדול ביחס לעשירון העשירי על אנרגיה. ממה זה נובע? קודם כל, העשירונים הגבוהים חוסכים יותר. דבר שני, באופן כללי, העשירונים הגבוהים יותר מוציאים פחות על אנרגיה באופן יחסי באחוזים ביחס להוצאות אחרות. אוקיי? אז התמונה הראשונית היא אולי מעט פסימית. יש כאן איזושהי סכנה שאם נטיל מס פחמן, שאגב, קורה היום בצורה עקיפה, למשל בבלו על הדלק, אנחנו נפגע יותר בעשירונים הנמוכים. אבל כמובן שהתוצאה הסופית... יש בין חשמל לבין דלק? זה גם חשמל וגם דלק. כאן יש גם וגם. אחד משמעית זה שונה, זה באמת הבולט השלישי שלא פירטתי, זה כן שונה בין חשמל לבין דלק. בחשמל אנחנו רואים מדרג מאוד ברור וישיר, כלומר ככל שאני עשירון יותר גבוה אני מוציא אחוז יותר נמוך מהכנסה לחשמל. בתחבורה אנחנו רואים סוג של W, או לא W, U כזה, אנחנו בהתחלה העשירונים הממש נמוכים מוציאים מעט על תחבורה פשוט כי אין להם רכב, אבל אני גם החלטתי כאן גם תחבורה ציבורית, אבל זה זניח, ואחר כך זה הולך וגדל, ואז זה קטן שוב העשירונים הגבוהים, כי הם מוצאים על דלק, אבל פשוט מרוויחים הרבה הרבה יותר. אתה מציג פה, הוצאות על אנרגיה יחסיות, אבל מבחינה אבסולוטית... חד משמעית נכון. חד משמעית נכון. ההוצאות האבסולוטיות, טוב שאמרת את זה, רק שנהיה ברורים, שהעשירונים הגבוהים הם בהחלט גבוהות יותר. הכמויות האבסולוטיות בהחלט גבוהות יותר. אבל כשמודדים רגרסיביות של מערכת מיסוי, אנחנו מסתכלים על הוצאות יחסיות. למה זה חשוב? כי נניח שעכשיו יוכפל המחיר של הוצאות על אנרגיה. נניח שעכשיו המחיר של החלק הזה יוכפל, והמחיר של החלק הזה יוכפל. מי ייפגע יותר? ברור שלעשירון הראשון יהיה יותר קשה להתמודד עם זה, כשהוא מוציא כבר מעל 10% מההכנסה שלו על אנרגיה, ביחס לעשירון העשירי שוואלה יקציב עוד 2% ויתמודד עם הבעיה. אבל כן, חד משמעית, הפכה אבסולוטית, ככל שעולים, צורכים יותר כמויות. בוא נמשיך. אבל, עכשיו אני עובר לחצי האופטימי, התוצאה הסופית תלויה במה עושים עם ההכנסות ממס. אחד היתרונות במס פחמן למשל, שאנחנו מכניסים כסף למדינה. עכשיו, הכסף הזה לא חייב לשמש סתם, יכול לשמש לשלל שימושים, להפחית חובות, אוכלוסיות מוחלשות, להפחית מיסים, להשקיע טכנולוגיות נקיות, ותוצאה הסופית תלויה במה נעשה בחבילה הכוללת, מה יעשה עם הכסף הזה. ותכף אנחנו נראה תרחישים שונים של מה אפשר לעשות, ומה עם ההשפעה הסופית שתלויה בשימוש בהכנסה. לכן אי אפשר להסתכל רק על צד ההוצאה, צריך להסתכל גם על התוצאה הסופית. תודה שרית. פשוט יש המון שקפים ואני רוצה להספיק את כולם, אבל את צודקת לגמרי. מה קורה בעולם? אוקיי, לפני שנמשיך, קצת כמה מדינות. קודם כל, הנושא של תמחור פחמן צובר תאוצה. זה שני צעדים קדימה, שניים אחורה, זה תהליך מאוד הדרגתי. אוסטרליה כבר מוטל מס פחמן, אבל נבחרה הממשלה הימנית שרוצה לבטל אותו. עד עכשיו הסנאט לא אפשר לה, אבל ייתכן שזה יקרה. מה? לא, עוד לא מוטל. הסנאט הוא יבוטל, אבל עוד לא מוטל. כן, אבל כרגע זה קיים, הביטול עוד לא אושר, אבל זה עניין של זמן כנראה, עד הבחירות הבאות לסנאט. באירלנד יש כבר מס פחמן, בקליפורניה יש מערכת למסחר פליטות שהולכת להתאחד עם מחוז בקנדה, לא זוכר את השם של המחוז. בריטיש קולומביה, מחוז אחר בקנדה, גם יש מס פחמן. מה מעניין בכל המערכות האלה? שימו לב שבכולם, או כמעט כולם, נלקח בחשבון מראש גם רכיב חברתי. כשהוקמה המערכות היו מודעים לכך שהם יעלו את יוקר המחיה במידה מסוימת, ויעלים להגביר את אי השוויון ולפגוע במיוחד באוכלוסיות מוחלשות. ולכן הם הכניסו אלמנטים לסייע. באוסטרליה הוא עלה סף המס, ככה שמי שמשלם את העשירונים הנמוכים, שמשלמים מעט מס, עכשיו לא ישלמו בכלל מס הכנסה.
בקליפורניה הוחלט לתת עדיפות לאוכלוסיות מוחלשות בשימוש בחלק ממכירת ההיתרים לפליטות. בריטיש קולומביה, שוב, הפחתת שני המדרגות הראשונות של מס הכנסה, כלומר מקלים על התושבים בעשירונים הנמוכים שמשלמים את המס הכנסה. כלומר, עולים על איזשהו הרכב של צעדים. לא תמיד זה ככה, אני בחרתי כאן מספר דוגמאות, יש גם דוגמאות אחרות, אבל זה כן קורה. בעולם כבר יש תפיסה שאקלים וצעדים חברתיים הולכים ביחד. וזה נראה לי מה שחשוב בשקף הזה. מה זה אומר על ישראל? אז כאן נעזרנו קצת בנתונים ועשינו סימולציות. אוקיי, סליחה. כאן נעזרנו קצת בנתונים ועשינו סימולציות על מה זה אומר על ישראל. לקחנו נתונים של הלמ"ס, אבל את הנתוני בסיס, את ה-raw data, שחקנו אותו עם סטטה, עשינו עיבוד של הנתונים, רצינו לראות, נניח יוטל מס פחמן בישראל, מה היו השלכות החברתיות, מה היו השלכות מבחינת צדק אקלימי. אז קודם כל הנחנו שהמס פחמן יעמוד על גובה של 110 שקלים לטון. היופי שהמספר הזה נבחר לפני עדכון הנתונים של הגנת הסביבה, והיום הוא פחות או יותר תואם בדיוק את הנתון של 2014 של העלות החיצונית של טון פחמן דו-חמצני, אז יצא לנו מספר טוב. בחנו את ההשפעה של העלאה כזאת על מחיר הדלק, החשמל והתחבורה הציבורית. אגב, הנחנו שיוטל בנוסף למה שקיים היום. אפשר בהחלט לטעון, ועכשיו אני, מבפנים אני אפילו אומר את זה, שכבר היום הבלו משקף איזשהו מס על פחמן, אבל הנחנו שהיום זה לא משקף, ונוסיף עוד מס על פחמן. בחנו את ההשפעה של העלאת המחירים על עשירונים שונים, החל מהעשירון הראשון ועד העשירון העשירי, וניתחנו תרחישים שונים של שימוש בהכנסות. האם זה רק ילך לגידול הכנסות המדינה, או האם זה יוחזר לציבור דרך איזשהו מענק, נקלח את כל הכסף, נחלק אותו בצורה שווה בשווה למשקי בית וניתן סכום זהה לכל משק בית, או בדרך אחרת יותר מסורתית, למשל הקטנת המע"מ. בואו נראה את התוצאות. קודם כל, ההשפעה על ההוצאות. כאן אנחנו רואים את העשירונים השונים, שכל אחד כזה זה העשירון, אנחנו רואים כמה מרוויח כל עשירון נטו, ואנחנו רואים את ההוצאה שלהם בעקבות מס פחמן. אוקיי? מה שאנחנו רואים שככל... מה? כן, הכל בשקלים, שקודם כל אנחנו רואים באופן שאותי לפחות הפתיע שההוצאה, וזה החודשי, ההוצאה החודשית היא לא דרמטית, כמובן שלא זניחה, אי אפשר לזלזל בה, אבל ההוצאה שומדת על כמה עשרות שקלים, כלומר ההפחדה הזאת שלעיתים יש, של העלאה דרמטית ויוקר המחיה, לפחות מבחינת נתונים אמפיריים לא עומדת במבחן המציאות. ברור שזה סכומים שהם לא מבוטלים, אבל הם גם לא סופר דרמטיים. דבר שני שרואים זה כמובן שככל שעולים בעשירון אז עולים בהוצאות, אבל בקצב הולך וקטן. אוקיי? בואו נראה מה קוראים השימוש בכספים. כאן אנחנו מציגים שלושה תרחישים. קודם כל, נניח רק ניקח את הכסף ולא נעשה בו איזשהו שימוש, ואז אנחנו רואים את התוצאה שדיברנו עליה קודם. כולם כמובן משלמים יותר, אבל מי שנפגע במיוחד זה העשירונים הראשונים. וככל שעולים בעשירונים, הפגיעה יותר קטנה. תרחיש שני, אנחנו לוקחים את התוצאה הזאת, את כל הכסף שקיבלנו, בממוצע 84 שקלים למשק בית, ומחלקים לכל משק בית בחזרה 84 שקלים. לקחנו מהעשירון הראשון 38, חילקנו חזרה 84. כמובן שזה לא יקרה ברמת העשירון, זה יקרה ברמת משק בית בודד, ככה שעדיין יישאר תמריץ לכל אחד לפלוט פחות גזי חממה, אבל גם הכסף יחזור לציבור. במצב כזה אנחנו רואים שהתוצאה מתהפכת, שדווקא העשירונים הראשונים מרוויחים יותר ביחס לעשירונים האחרונים. לבסוף הסתכלנו על איזשהו תרחיש ביניים, נשתמש בכסף הזה להקטנת המע"מ. ראינו כמה סך הכל נצבר, אמרנו את הסך הכל הזה נקטין מתשלום המע"מ של כל העשירונים לפי מה שמשלמים היום, גם כאן נתונים של הלמ"ס כמה משלם כל אחד, וכאן אנחנו רואים שמגיעים לתוצאה פחות או יותר שוויונית. אוקיי? בגדול יש כאן הבדלים של שקלים בודדים, אבל זה זניח. כלומר בהחלט אפשר כן להטיל איזשהו מס פחמן, ואם משלמים אותו עם צעד נוסף, אבל זה אם גדול, רק אם משלמים אותו עם צעד נוסף, למנוע את הפגיעה באי שוויון, וככה גם כמובן מציגים צדק סביבתי, וגם לא פוגעים בעשירונים הנמוכים. אז זה ההמלצות שלנו, כמובן לשלב את זה עם צעדים נוספים, לשקול אולי שימוש בתעריף דיפרנציאלי, ויש גם המלצה בנושא סחר בפליטות, אבל זה אני אשאיר לקרוא בחוברת, כדי שנספיק בחמש דקות את הנושא השני שאני רוצה לדבר עליו. אוקיי. הנושא השני שאני רוצה לדבר עליו, זה למה מס פחמן זה לא מספיק. אז אמרנו שתמחור פחמן, אני דיברתי על מס, זה לא חייב להיות מס, אפשר במערכת אחרת, זה צעד מאוד חשוב, כי אז האוכלוסייה מודעת לכמה זה עולה לה, ומשנת ההתנהגות שלה בהתאם. אבל לעתים, אני בטוח שכולכם יודעים את זה אינטואיטיבית, לעתים אי אפשר לשנות את ההתנהגות כל כך בקלות. לעתים השינוי הזה הוא קשה, כי יש שלל חסמים כלכליים שמונעים את השינוי. ובמצב כזה לא יעזור להטיל מס פחמן אם האוכלוסייה תאלץ להמשיך לרכוש את האנרגיה. אם הביקוש שלה לאנרגיה קשיח, אוקיי? אז אנחנו שואלים למה יש ביקוש קשיח ואיך אפשר להתמודד עמו. ויש לנו כאן לפחות ארבע סיבות שרלוונטיות ספציפית לאוכלוסיות מוחלשות שבהם אני רוצה להתמקד בדקות הבודדות שנותרו לי. בעיית הסוכן מנהל, היעדר מוצרים ציבוריים, בעיות מימון והיעדר מידע. בואו נעבור עליהם בזריזות אחד אחד.
בזריזות יחסית. אוקיי, בעיות סוכן מנהל. מה זה בעיית סוכן מנהל? Principal agent problem. זה מצב שבו שחקן אחד מקבל את ההחלטה, אבל שחקן אחר מושפע ממנה. איפה זה חשוב במיוחד? בדירות סחורות. ולמה? כשאני רוצה לעשות התייעלות אנרגטית בבית שלי, וכשאני מדבר בעיקר על ברמות שדורשות השקעה רצינית, למשל בידוד, החלפת כל מערכת העברור או החימום, אני כרוכה בזה השקעה משמעותית שלרוב בעל הבית מצופה לעשות אותה. אבל מי שנושא בהוצאות החשמל החודשיות זה מי שסוחר את הדירה. כלומר, יש כאן אינטרסים מנוגדים. לבעל הבית לא כדאי לעתים קרובות לעשות את ההתייעלות האנרגטית, לפחות עד שיהיה את הסימונים שהייתי מדבר עליהם, אבל לפחות עד אז אין לו את האינטרס לעשות את ההתייעלות. ולסוחר כדאי, אבל הוא לא יישא בתוצאות, כי הוא יגור שם רק נגיד שנתיים, והחיסכון משתלם רק אחרי 10 שנים. לכן יש כאן איזשהו מצב של כשל שוק, אוקיי? ואנחנו רואים שמי שמושפע במיוחד מהמצב הזה, זה העשירונים הנמוכים שגרים בסחירות באחוזים הרבה יותר גבוהים, שוב, נתונים של הלמ"ס. מה שאנחנו מציעים זה קודם כל לעודד ולחייב בעמידה בתקנים ירוקים, כי אם לא נחייב את זה, אנחנו רואים שיש כאן כשל שלא יאפשר לזה לקרות. דבר שני, לתמוך על ידי המדינה בפרויקטים של התייעלות אנרגטית, כמו שכבר קורה היום, להרחיב את התמיכה הזאת. יש פה איזושהי בעיה קטנה, כמה מחקרים שאנחנו מובילים, מראים שזה לא דווקא כדאי להשקיע את זה. נכון, במקרים שזה כדאי, אני מדבר, אבל גם במקרה שזה כדאי, זה לא יקרה לעתים בגלל הכשל שוק הזה. אם זה לא כדאי בכלל, זה משהו אחר. במקרים שזה כדאי, זה לעתים לא יקרה. בעיה שנייה, היעדר מוצרים ציבוריים אלטרנטיביים. מה שאנחנו טוענים, לעתים קרובות, אי אפשר לוותר על הפחמן, כי אין לך משהו אחר, אין לך תחליף. המקרה הקלאסי, תחבורה ציבורית. כל עוד אין תחבורה ציבורית איכותית, קשה לוותר על הרכב הפרטי. כך רואים את העלייה בנסועת כלי רכב פרטיים, מול העלייה בנסועת אוטובוסים. אוקיי? הכלי רכב הפרטיים משיגים את האוטובוסים בצורה משמעותית. עד שלא יהיה תחבורה ציבורית איכותית, לא יעזור אם נטיל, תני לי עוד 2 דקות, לא יעזור, okay. לא יעזור אם נטיל מס פחמן, כי כיוון שלא תהיה אלטרנטיבה של תחבורה ציבורית, שוב, מי שהכי נפגע, צריך לעשות תחבורה מוחלשת שהן תלויות במוצרים הציבוריים, בין אם זה בתחום הרפואה שאנחנו מכירים, אבל בטח גם בתחום התחבורה שרלוונטי לאנרגיה. ולכן גם כאן ההמלצה שלנו היא מאוד ברורה, להעדיף השקעה של פיתוח תחבורה ציבורית על פני כבישים נוספים. מתחילה מגמה איטית של שינוי, אך צריך להאיץ אותה בצורה דרמטית. זה כולל לבטל את התמריצים להחזקה ושימוש ברכב במקום העבודה. זה כולל עידוד השימוש באופניים ושלל המלצות נוספות, שיש ארגונים שמתמחים בדיוק בהמלצות האלה. בעיה שלישית, כשל שוק שלישי, בעיות מימון. לעתים קרובות, לא בכל המקרים, אני מסכים אבל כן, לעתים קרובות, התייעלות אנרגטית היא כדאית, אבל אין את המימון הראשוני לבצע אותה. ואני רואה שנורא שמחתי לשמוע שעכשיו נעשית עבודה לאפשר פרויקטים של אסקו לממן יותר מקרים כאלה. שוב, מי שנפגע הכי מבעיות מימון, זה מי שאין לו את הנזילות בטווח הקצר, זה בעיקר העשירונים הנמוכים שחיים מהיום להיום, ואין להם בבנק איזושהי רזרבה שתאפשר להם לעשות התייעלות, שעוד 10 שנים תשתלם להם כלכלית והם יחסכו בטווח הארוך. ולכן גם כאן אנחנו מציעים לסייע. הסיוע יכול להיות באמצעות חברות שיתופות ציבורית פרטית, לעודד חברה פרטית לבצע את זה ולתת לה ערבות, כמו שאמרת. ואפשר גם במקרים מאוד ספציפיים שהמדינה תיתן את הסיוע הנוסף באוכלוסייה מוחלשת שלא מסוגלת. זה אגב מה שקורה באנגליה, הגרין דיל. הם מעודדים התייעלות ברמה פרטית, וכשיש מקרים שזה לא מספיק כדאי או שזו אוכלוסייה שמאוד חלשה, הממשלה עוזרת ועושה צעד נוסף לעזור לבצע את ההתייעלות. בעיה האחרונה, היעדר מידע. לעתים אנחנו פשוט לא יודעים שהמידע שכדאי לנו לעשות התייעלות. הדוגמה הקלאסית זה השימוש בנורות CFL, הנורות לפני שהיה את האיסור על נורות ליבון, עדיין היה כדאי להשתמש בנורות יעילות אנרגטית. זה היה בהחלט כלכלי לפי כל המחקרים, אבל הציבור ראה רגיל למשהו אחר, הוא החליף את הנורה הקיימת בנורה החדשה שהוא ראה בסופר, הוא לא חשב על ההחלפה הזאת, וכאן כמובן צריך שלל צעדים התנהגותיים, בין אם זה לשנות את הברירות מחדל, לתת איזשהו נאג' לעודד את הציבור לעשות את הבחירות הנכונות, כמובן בלי לכפות עליו, אבל כן לתת את המידע של מה חשוב. אני רוצה לסכם עם כמה משפטים. מה שמעניין אותי בעיקר במחקר הזה, זה שהממשק המאוד מאוד בולט בין אקלים לחברה שהוא לא מובן מאליו. ואנחנו כן רואים שהוא קורה בעולם. למשל באוסטרליה התוכנית להפחתת גזי חממה, שוב לפני החלפת הממשלה, אבל התוכנית עסקה, היה פרק שלם שהוקדש ל-sharing the burden. כלומר, איך זה ישפיע להתפלגות בין אוכלוסיות שונות. יותר מזה, התוכנית כללה רכיב שלם של household assistance, עם שלל צעדים שמטרה של לסייע למשקי בית שעלולים להיפגע מהתוכנית. כלומר, התוכנית מצד אחד מפחיתה גזי חממה, מצד שני תוך כדי מסייעת לציבור החלש, גם כלכלית וגם לא להוריד את ההתמכרות שלו מפחמן. קליפורניה הוציאו תוכנית, בדקו מראש את ההשפעה שלה על קבוצות שונות. הכנסה גבוהה, בינונית, נמוכה, לא חשובת מספרים, חשובה עצם הבדיקה. המלצה שלנו, שזה מה שיקרה בישראל. שבישראל, ועדת שני 2, מתי שהיא תקום, או ועדת שני החדשה, אחרי הפסקת ההשעיה, הלוואי שזה יקרה,
שגם היא תיקח בחשבון את ההשלכות החברתיות ולא רק את הכלכליות. ואנחנו עשינו את זה באגודה, ועברנו הצוות צעד צעד, ובחנו מה ההשפעה החברתית של כל אחד מהצעדים. תחום החשמל, תחבורה, בנייה, דלקים ופסולת, הכל מופיע בדוח שנוציא, גם בדוח התקציר וגם בדוח המלא שנוציא בהמשך. ולכן ההמלצה האחרונה שלי, ואולי החשובה מכולם, היא שצריך לעשות איזשהו מיינסטרימינג לצדק אקלימי. שצריך לקחת בחשבון את הצעדים החברתיים האלה, כשמפתחים תוכניות להפחתת גזי חממה. אז ראשית המחקר של גיא על פליטות גזי חממה וצריכת מזון בישראל. או בכלל, אני חושבת שהנושא הזה חשוב גם לצריכת מזון בכלל בעולם. אנחנו בהחלט יודעים שאירועי אקלים קיצוניים משפיעים גם על זמינות המזון וגם על מחירי המזון. אז אני חושבת שגם אנחנו צריכים להסתכל על זה בפרספקטיבה הזאת, שהמצב רק הולך ונהיה גרוע מבחינת הזמינות של המזון ומחירי המזון. בקשר למחקר הספציפי כאן שדובר על תרומה יחסית של קבוצות אוכלוסייה שונות לפליטת גזי חממה והקשר לצריכת המזון, אני רוצה להעיר כמה דברים. בהחלט זה נכון לגשת לנושא הזה מבחינת ניתוח מחזור חיים, וצריך להסתכל לאורך כל השלבים של גידול המזון, ועד הפצתו, ועד צריכתו, והייתי אומרת, ועד בזבוזו. אני חושבת שלאחרונה נאמר שבכשליש מהמזון שלנו, אנחנו שצורכים, אנחנו שמגיע הביתה, אנחנו זורקים אותו. אז זאת אומרת, זה לא רק עד הנקודה של הצריכה, זה גם הנקודה של זה שאנחנו לא צורכים לכל מבזבזים הרבה מאוד מזון. גם במדינות מתפתחות מבזבזים הרבה מאוד בסיבות אחרות, בגלל שאין קירור, כל המזון מתקלקל בתהליך ההפצה. אז יש שם הרבה בזבוז של מזון בעולם. אז קודם כל אני חושבת שזה אחד הדברים, מה שאנחנו, אחד הדברים חשובים של לעשות, מה שלא צורכים, זאת אומרת, מה שהם במילה זרוקים, אז עדיף לא לצרוך, ואני חושבת שזו הנקודה הראשונה, לשנות את ההתנהגות ולראות איך משפיעים על ההתנהגות שלנו בצריכה בכלל ובביקושים. אני חושבת שיש כמה דברים שצריך להסתכל כאן בניתוח מחזור חיים, ויש פה כמה פיטפולס בתוך הניתוח הזה שצריך לשים לב אליהם. אחד, כשאנחנו מדברים על ניתוח מחזור חיים, צריך להסתכל על תהליך גידול המזון, הוא מאוד אינטנסיבי היום, גם בארץ, גם בעולם, יש שימוש בהרבה מאוד תשומות, וזה אומר כימיקלים, גם כימיקלים שאנחנו משתמשים, גם אותם צריך לקחת, מים שטויבו וכולי, גם אותם צריך לקחת בחשבון. אחר כך, מה מגדלים? האם אנחנו מגדלים בעלי חיים או מזון? ויותר מזה, אנחנו מגדילים, אנחנו בעולם רואים היום גידול מזון לצרכי אנרגיה. כל הדברים האלה יוצרים תחרות אדירה והמחיר מושפע, וצריך גם לקחת את זה בחשבון. דבר נוסף, מתי מגדלים? אנחנו מגדלים כל השנה. הפסקנו לאכול את פירות העונה. מישהו בכלל יודע מה פירות העונה עכשיו? כבר שכחנו, כי הכל נמצא בסופר. גם בארץ, גם בארץ, וזה דווקא... זה דווקא, אנחנו רואים את השונות הזאת, שוב, מי שמסוגל לצרוך את זה, אנשים בסירונים מסוימים, כן צורכים מזון שהוא לא בעונה. כשזה לא בעונה, זה אומר שאנחנו מגדלים את זה בחממות, אנחנו מגדלים את זה בתנאים שצורכים עוד אנרגיה וכולי. יש נושא נוסף כשאנחנו מסתכלים על פליטות גזי חממה וצריכת מזון בישראל, זה מאוד מושפע גם אני חושבת מהנושא של העולם הגלובלי, זאת אומרת ההובלה והשינוע הבינלאומי וכולי, והסחר של המזון. הסחר של המזון מאוד מאוד משפיע, אני חושבת, על צריכת המזון וגם על פליטות גזי החממה. ומדוע? יש הסכמים של סחר מזון, הסכמים שקשורים, גם יש הסכמים שנותנים הקלות מסוימות במיסוי או בהקצאות וכולי, וזה קשור במערך סובסידיות בחקלאות במדינות המוצא, וגם לזה יש קשר. אנחנו לא יכולים לנתק את הקשרים האלה, זאת אומרת, אם אנחנו רק נסתכל באיזה מדיניות יש בתחום של פליטות גזי חממה במנותק מאיזה מדיניות יש בעולם של סובסידיות חקלאיות, אנחנו חוטאים למטרה, כי יש הרבה מקומות שמעודדים חקלאות כזו או אחרת, ויש לזה בהחלט השלכות אחר כך ליכולת שלנו לייבא ולייצא ולמזונות מסוימים. על צריכת השפע כבר דיברתי, בזבוז זריקת מזון. אני רוצה להגיד עוד דבר אחד לגבי מי צורך ומה. אנחנו דיברנו פה רק על כמות המזון או ערך, או אפשר לתרגם את זה לערך קלורי, אבל זה לא רק כמות המזון, זה גם ערך תזונתי. דיברתם פה על שכבות מסוימות, עניים, עשירים וכולי. אנחנו גם יודעים בעבודה שעשינו עם משרד, עם וולקן, עם משרד החקלאות לפני שנתיים, על משבר המזון 2050, ראינו בהחלט שיש שונות אדירה בהרכבי המזון, מה אוכלים אנשים במעמדות חברתיים כלכליים שונים. אני חושבת שגם על זה העולם צריך להסתכל, כי אנחנו רואים עניים אוכלים יותר דגנים, יותר דברים שהם יותר זלים באופן יחסי, עם ערך קלור, עם ערך תזונתי נמוך יותר. אז יש צוות חברתי וצדק סביבתי וגם צדק תזונתי.
גמרנו על יותר פלטות שמשויכות לעשיר העליון, אז אנחנו שוב גם יכולים להסתכל על, על ההרכבים של המזון, לא רק על הכמות, כשזה אומר שזה מוצרים יותר מעובדים בדרך כלל, מוצרים מן החי, ירקות ופירות מיובנים שלא בעונה, את זה כבר אמרנו. יש בכלכלה חוק שנקרא Engels Law, והחוק הזה אומר שככל שההכנסה עולה, היחס של ההכנסה שמוקצה למזון נופל, גם אם ההוצאות למזון עולות, זה ברור. זאת אומרת, ובמילים אחרות שכלכלנים מכירים, זה בעצם גמישות ההכנסה לביקוש ממזון צריך להיות איפשהו בין 0 ל-1. או במילים אחרות, אנחנו לא אוכלים שתי ארוחות צהריים ביום. אז אנחנו, גם עשירים אוכלים רק ארוחת צהריים אחת ביום, אז זאת אומרת שהם... ההכנסה שלהם אולי גדלה, היחס של ההכנסה שמוקצה למזון מן הסתם נופל באופן יחסי, גם אם הם משלמים יותר על נתח בשר או מה שלא יהיה. אז יש גם גבול בעצם לאחוז צריכת, אחוז ההוצאות שלנו ביחס למזון. בקשר למחקר השני של תמר לגבי פליטות גזי חממה כתוצאה מייצור פסולת מוצקה והטיפול בו, תמר ציינה בתחילת דבריה דבר נקודה מאוד חשובה לגבי, הזכיר את זה מהר ולא התעמקה, אבל זה מופיע בדוח השני של ה-IPCC עכשיו, לגבי אורך חיי הפליטות והנזק שלהם, CO2, מתאן, גזים אחרים, הם בעלי השלכות שונות, זאת אומרת אורך החיים שלהם הוא שונה לגמרי וצריך להסתכל בעוד זהירות ולא, זאת אומרת לחשוב על שכל פליטה היא שוות ערך כמובן, אנחנו יודעים לתרגם את זה לערך אקוויוולנטי, אבל צריך לשים לב לזה. אני לא יכולה להסכים איתך יותר, תמר, לגבי הנתונים. בסיס למדיניות טובה הוא מדע, ובסיס למדע טוב הוא קודם כל גם נתונים. וכל עוד חסרים לנו נתונים, אנחנו הולכים על קרקע לא מוצקה, ובעצם אנחנו היום משקיעים הרבה מאוד כסף, המשרד להגנת הסביבה משקיע למעלה ממיליארד שקל, אני חושבת בשנים האחרונות, לטובת מהפכת הפסולת שהוזכרה כאן, וזה חייב לעשות על ידי בסיס מוצק יותר של נתונים, ובאמת חלה עלינו חובה, אמיתית לאסוף את הנתונים כדי שנוכל לקבל החלטות טובות יותר. אנחנו מקווים תוך חודשיים לפרסם ספר מדדים של כלל, זה מה שאנחנו עובדים עליו אצלי בלשכה, ספר מדדים של כלל נתוני הסביבה בכל המדיות השונות, אז אני מקווה שזה יהיה אחד הדברים שיהיה זמין לציבור, כולל טבלאות שאנשים יוכלו לעשות את המניפולציות עליהם כפי שהם רוצים, אז אני מקווה שאנחנו נדגיש יותר את הנושא הזה של הנגשת מידע ונתונים גם בשנים הקרובות. אני רוצה גם לומר שהמשרד שלנו, הלשכה שלי קשורה עם הסוכנות האירופאית לסביבה, ואנחנו מקדמים את כל הנושא הזה של איסוף הנתונים יחד עם הלמ"ס וגם בניית מדדים לנושא של פסולת בכלל, פסולת מוצקה. דבר נוסף, כמו שגם מוזכר, באמת יש סקר חברתי שאנחנו עושים עם הלמ"ס, סקר מתחלף, הוא יפורסם, הוא נעשה במהלך 2014, והתוצאות שלו והעיבודים שלו הסתיימו לצערי רק ביולי 2015, אבל זה עוד מהלך, ואנחנו בודקים שם לא רק פסולת, אלא היבטים שונים בתחום הסביבה. לגבי התפלגות הפסולת, את דברת על זה שהיא לא שווה וכמות, מבחינה כמותית, אבל אני חושבת שככל שנסתכל באמת בסקר הפסולת, גם שיתפרסם בקרוב וגם מחקרים אחרים שצריכים לעשות, אנחנו נראה שגם הרכב הפסולת הוא שונה, זה לא רק הסוג, לא רק הקילוגרמים, אלא גם מה שאנחנו מוצאים בתוך הפסולת הוא משתנה בין יישובים מדירוג סוציו-כלכלי גבוה יותר לכזה נמוך. וזה אומר שבעצם יש אולי יותר אריזות, אולי יותר פוטנציאל למחזר, זאת אומרת צריך להסתכל גם, הפרטים נמצאים שם, צריך להסתכל בדיטלס, בפרטים, כדי לדעת אחר כך מה לעשות עם הדבר הזה, אבל בהחלט הנתון של קילוגרם לנפש שהוא פי 3.5 בין אשכול חברתי כלכלי מספר 1-10, הוא בהחלט נתון כמובן מעניין. יש עוד דבר אחד שחשוב להזכיר בקשר לנתונים, לאורך השנים הנתוני פסולת לא נמדדו בעיר אלא במטמנה, זאת אומרת לא בהכרח יכולנו לקבל את הכמות של הקילוגרמים או של הטונות שהעיר כעיר מייצרת, אלא היינו יכולנו לקבל את זה בכניסה למטמנה. עכשיו אנחנו יודעים שלא בהכרח, אם אנחנו באמת נעקוב אחרי זה, לא בהכרח נראה שיש מתאם, זאת אומרת מאוד יכול להיות שבעיר מיוצר X, אבל במטמנה מגיע הרבה פחות מ-X, משהו הולך לנו לאיבוד בדרך, אז אנחנו גם צריכים לשים לב לדברים האלה. אני חושבת שגם יהיה מאוד מעניין בעתיד להסתכל בהחלט על באמת מה בסך הכל יוצא מהעיר, כי לעיר, לערים שיתחילו להפריד, יהיו יותר ויותר הזדמנויות להתחיל
בעצם ליצור שווקים או סחר, למכור קרטון, למכור פסולות מסוימות, ובעצם ליצור הכנסות לעיר. ראשי הערים שהשכילו לעשות את זה, אני חושבת שיוכלו באמת ליצור גם פחות נטל על הקופה של העירייה במשלוח פסולת להטמנה, ולהפך, לא רק פחות הוצאות, אלא גם יותר הכנסות, כתוצאה מזה שהם ימכרו פסולות ממוינות. את הזכרת את הנושא הזה של יעדים לקילוגרם פסולת לנפש, זה מאוד מאוד מעניין, אני חושבת שבהחלט זה משהו ראוי להסתכל על זה. אני אפילו הייתי מעיזה להרהר במחשבה, אני לא אומרת שזה מדיניות המשרד או מישהו הולך לקראת זה, אבל הייתי מעיזה להרהר במה אם היינו מגבילים את כמות הקילוגרמים שכל אוטונות שכל עיר מייצרת. זאת אומרת, היינו אומרים 1.9 או 2 קילוגרם לנפש, ונאמר שאנחנו רוצים כל שנה להפחית מזה X אחוזים, אבל בואו ניקח רגע למען ההפשטה, 2 קילוגרם לנפש, מכפילים במספר הנפשות בעיר, ואז אומרים לראש העיר, יש לך ככה וככה מכסות שאתה יכול להוביל למטמנה. וכאן יכול להיווצר משהו מאוד מעניין, זאת אומרת, הוא יודע, ולכפות עליו הקטנה, זאת אומרת, פחות ויותר מכסות עם השנים. סליחה? רגע, אני לא מדברת עכשיו על התמריצים הכלכליים, על כיצד לעשות את זה, אבל אני מיד גם אגע בזה. ברגע שהוא פחות ופחות בעצם יכול להוציא מהעיר, כמו בהקצאות של מים לחקלאות וכולי, בעצם הוא ינסה גם ליצור יותר תמריצים להפרדה בתוך היישוב, ולמכור את הפסולות האלה, הפסולות שיש להם ערך כלכלי, למקומות שיכולים לשלם על הדבר הזה, או יקרה משהו אחר, וזה סחר בין יישובים. תרשה לי לייצר יותר פסולת, בתמורה לזה שמישהו אחר יש לידו מתקני קצה או מתקני מחזור, והוא יותר יעיל ויותר מסוגל טכנולוגית או כלכלית לייצר. אז יכול להיות גם כזה מצב, צריך למצוא את המנגנונים הכלכליים, זה לא המקום להרחיב, אבל יש דרכים גם לעשות את הדבר הזה. זה משהו באמת ככה להסתכל עליו רחוק, שוק של סחר במים ושוק של הקצאות של מים, זה לא זר לנו, אני חושבת שבהחלט אפשר לחשוב על זה גם בתחום הפסולת כבר, אוקיי, בסדר. לגבי התמריץ הכלכלי, כמובן ברמת הבית אין לנו שום תמריץ כלכלי להפחית בפסולות, וגם לא להפריד, זה צריך להיות יותר נכונות ומודעות סביבתית. יש מדינות כמו טיואן למשל, שהם צריכים לקנות סק פלסטיק לפסולת, והם משלמים עליו סכום כסף מסוים, ולפי זה בשעה 5 או 6 אחרי צהריים עוברת מכונית זבל, והם צריכים להוריד את הדבר הזה, זאת אומרת הם שילמו על השקית מראש. אז שם יש משמעת, ומה שנכנס בשקית נכנס לשקית ולא הולך לחצר של השכן. אז השאלה איך עושים את זה, כי כיום בעצם הפסולת הביתית שאנחנו מייצרים לא משפיעה על הארנונה שלנו, ואנשים הרבה פעמים מדישים לזה, חייבים למצוא את הדרכים להשפיע ברמה הביתית. לגבי המאמר של רועי על היבטים כלכליים של צדק אקלימי, נגיד את זה בקיצור רב, אז נכון, אוסטרליה מהססת והיא כנראה תשנה את הדברים, דובר על 22 או 25 נדמה לי דולר אוסטרלי, אירלנד אמרת 15-20 יורו, קנדה 30 דולר קנדי, אבל אני רוצה להזכיר, ואמרת שבקליפורניה יש סחר, ואני לא יודעת על מה הוא עומד, אבל אני כן יודעת שהסחר בפליטות של CO2 באירופה נפל, הוא התרסק. מה זה אומר לנו? בין 2 ל-5 יורו. כשאנחנו היינו לפני שנתיים ב-UNFCCC בדרבן, דיברו על זה רבות, מה בעצם קורה עם השווקים האלה, האם אנחנו יכולים להמשיך ולסמוך על הנושא הזה של סחר. אני בהחלט מסכימה איתך שמס פחמן הוא הדבר היעיל ביותר, וכן צריך לקחת אותו בחשבון ולא לפחד מזה, אבל מס פחמן הוא בעיניי כמו כל אקסטרנליטי אחר, כמו כל החצנה אחרת. כל בעצם העלויות החיצוניות שלנו, באשר הן, כדאי שיופנמו לתוך המחירים שלנו ונתחיל להתנהג יותר כשוק יעיל. לא צריך לממן או לסבסד תשומות, וצריך ליצור באמת שוק שבאמת מפנים את כל המחירים שלו, הן בחשמל, הן במים ובשאר הדברים. ולקבוצות מוחלשות או חלשות צריך בהחלט למצוא את המנגנונים להעברה. כלכלה גם יודעת לעשות את זה, כספי העברה, תמיכות וכולי, גם את זה צריך לעשות. נקודה אחרונה ברשותכם, אני רוצה להגיד, דיברנו על זה היום, על הנושא של בנייה ירוקה, התייעלות אנרגטית, בתים וכולי וכולי. אני רוצה להגיד עוד משהו אחד, ואתה גם הזכרת את זה, בנושא שהעשירונים הנמוכים משלמים כך וכך, והעליונים כך וכך על
על הפחמן שהם צורכים, אבל אני רוצה רגע להגיד משהו ברמה הביתית, לגבי דיור, לגבי הדיור שלנו. אני רוצה להבחין בין דיור בר השגה ודיור בר קיימה. לא דיור, אנחנו הרבה פעמים מדברים על דיור בר השגה לשכבות מוחלשות. דיור בר השגה זול לרכישה, אבל הרבה פעמים הוא מגיע בלי דוודים, בלי דוד שמש, עם בידוד מאוד זול, בלי איתום בחלונות וכולי וכולי, בלי בידוד בכלל, מה שהופך אותו לא לדיור בר קיימה. אז דיור בר השגה, אנחנו חייבים שהוא יהיה גם דיור בר קיימה, ולא מה לא המציאות שקורית היום, כי היום הדיור בר השגה הוא דיור לא בר קיימה, והוא דיור יקר לתפעול ויקר לתחזוקה. אנחנו צריכים לקחת את זה. ואנחנו צריכים, כשמוצאים אותו כבר, באופן יחסי אנחנו אומרים. אוקיי. אז אני אומרת שאנחנו בונים, מנסים לבנות זול, לזול הזה יש מחיר. זה במילים אחרות מה שאני רוצה לומר. אוקיי? לזול יש מחיר. אני שוב, אני יודעת שיש את הוויכוחים האלה לגבי בנייה ירוקה, אם זה כדאי כלכלי, כמה הריטרן לזה. בנייה ירוקה לגבי האפגרדים של הבניינים, פה יש איזושהי בעיה. ויש ויכוחים, והאם זה נכון ולא נכון, וצריך, שוב, הפרטים הם מאוד חשובים, וצריך לעשות במידתיות ולבחון את ההיבטים הכלכליים, אבל שוב, אנחנו נמשיך לבנות זאת. אני אתן דוגמה, סין היום מדברת על הפחתת הפליטות גזי חממה, עם תוכנית של העברת 300-400 מיליון איש מהכפר לעיר ובנייה עצומה שיש היום ברחבי סין, לא ייתכן שהם בונים בדיור שהוא בר קיימה, כך שהפלטות במקום הכי, במדינה שהיא אולי הפולטת הגדול, אחת הפולטות הגדולות ביותר בעולם, ועוד תגדיל ותפלוט בגלל ההתנהלות התעשייתית, באופן יחסי, כן, בסדר, אוקיי. אני מסתכלת קדימה, כי כשאתה בונה, אז האנשים יגורו שם עוד 20-30 שנה, וזה אומר יותר מיזוג, יותר צורך לתנאים אקלימיים, שהם מוטי אנרגיה, וזה חבל. אנחנו רצים עם הנושא הזה בכל העולם, אבל שוב, הבנייה הירוקה עוד בחיתוליה, החומרים עוד בחיתוליהם בהרבה מקומות, השוק עוד לא לגמרי נמצא שם, וגם התפיסה עוד לא לגמרי השתנתה.